לכל אחד מאיתנו יש הרבה התמודדויות במשך החיים. זה מציאות העולם. לפעמים זה ברוחניות, לפעמים זה בגשמיות, זה יכול להיות בפרנסה, בהתמודדות של כל מיני שאלות ובעיות שמתעוררות בתוך הבית, בתוך החברה, כלל עם ישראל. לצורך ההתמודדות צריך גבורות, צריך שיהיה לנו כוחות בנפש. כיצד אנחנו זוכים לקבל את זה? כתוב בספרים הקדושים שהארבעת המינים, הלולב וההדס, האתרוג והערבה, הם נקראים כלי זינם של עם ישראל. על ידי שאנחנו מזוכים לקיים את מצוות הלולב, ולכן גם עם ישראל כל כך מאדר בזה, לפי ההרגשה שלנו והשמחה שיש לנו בקיום מצוות הלולב, על ידי זה אנחנו מקבלים גבורות בנפש. ומה הם הגבורות? הגבורות בנפש, גבורות מתוקנות, שנוכל להתמודד ולא להיחלש ולא ליפול בדעתנו במשך כל השנה מכל מה שעובר עלינו. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לעילוי נשמת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות.